ברוכים הבאים לשיעור השני בקורס לניהול פיננסים. נושא השיעור היום, הגדרת יעדי הכספים. אני מקווה שסיימתם לסרטט את מפת הכסף שלכם, וכעת אתם מוכנים לשלב הבא, הגדרת המטרות של כל אחת מתוכניות החיסכון. הגדרת המטרות תעזור לכם לקבוע במדויק את טווח ההשקעה המתאים, וכתוצאה מכך את מדיניות ההשקעה הנכונה. אנא רשמו ליד כל תוכנית עבור מה הכסף מיועד לשימוש, כמו למשל, לימודי השכלה גבוהה לילדים, חגיגת בר או בת מצווה, חתונה לאחד הילדים, החלפת דירה, רכישת רכב, חופשות, פנסיה או כל מטרה אחרת. בסוף תהליך זה, רשמו ליד כל תוכנית את טווח ההשקעה המתאים לה באופן הבא. ליד תוכניות שהשימוש בכסף מיועד לטווח השקעה של עד 2, רשמו טווח קצר. ליד תוכניות בהן הכסף מתוכנן לשימוש לעוד 3 עד 5 שנים מהיום, רשמו טווח בינוני. ואילו ליד תוכניות בהן הכסף מתוכנן לשימוש לעוד 5 שנים או יותר מהיום, רשמו טווח ארוך. בשיעור הבא נגדיר את הרכב ההשקעות המתאים לכם, בהתאם להגדרת המטרות שציינתם, ובהתאם לרמת הסיכון המתאימה לכם. תודה על ההקשבה ולהשתמע בשיעור הבא.